היא אולי בשורה לכל מי שהתמכר, לא רק לקניות, אלא למסרונים ותוך כדי נהיגה. במשך חודשים פיתח ערן קצב, מורה לספרות דווקא בתיכון, ואיש הייטק בעברו, אפליקציה שממש יכולה להציל חיים בכביש. היישום הזה שנקרא ביפיט מאפשר לכם לשלוט בסמארטפון כמעט ללא מגע. בעזרת קולכם תוכלו להכתיב הודעות, להפעיל את הווייז או לבחור שירים. הכל בעברית ובלי להסיר את הידיים מההגה. אביב פרנקל פגש סטארט-אפיסט מיוחד במינו. אתה יודע, לסירי של אפל, המזכירה הקולית שאתה אומר לה לעשות כל מיני דברים, אפשר לשאול אותה שאלות כמו מה משמעות החיים והיא עונה. כן, אז זהו. סליחה, יש את הפונקציה הזאת? עדיין לא. אולי מודרה מאת ערן, כמו מצריך או בטל. אקרה. מתי אתה מגיע? תעשה מודרה או בטל. בעוד 5 דקות. המודעה שנכתבה בעוד 5 דקות. וואלה, הגיע. בעוד 5 דקות. הקריא הודעות, לחייג מספרים, לנווט בווייז ואפילו לנגן מוזיקה, והכל בלי להוריד את הידיים מההגה. נגן הסימפוניה התשיעית של בטהובן. די! תאתגר. נגן את הסימפוניה התשיעית של בטהובן. במשך חודשים פיתח ערן קצב את ביפיט, אפליקציה שמאפשרת לכם להשתלט על הסמארטפון באמצעות פקודות קוליות. בין לבין, בכל רגע נתון שהיה לי, ישבתי לפתח את הדבר הזה. שבתות לפעמים פה ושם גונב, ילדים הולכים לישון, משפחה הולכת לישון, שעתיים פה, שעה שם, כמה שיכולתי, ועם המון אמונה ובאמת המון נהניתי מזה, זה כיף. חפש את הסביך של עובד. ואז אפשר להתקשר, לנווט. גם אם המוסיקה הספציפית לא שמורה אצלכם על הנייד, האפליקציה תפתח את השיר ישירות מיוטיוב. נגן אבי ביטר. מנגן את אבי ביטר. עלה עוד כוס קווה. ערן קצב הוא לא בדיוק הסטארט-אפיסט המצוי. סוג של נזיר שמכר את הפרארי, רק במקום נזיר, מורה בבית ספר תיכון שנטש את עולם ההייטק כדי ללמד ספרות. בוקר טוב. והוא לא בדיוק החזיק אי פעם פרארי. יש שאלות עד עכשיו? את כל הפיתוח הוא עשה לבדו, במטרה אחת, להקל על הורים כמוהו, ופונקציה להשקיט את הילדים מאחורה. זה בדרך. ועל נהגים בכלל, להתמודד עם מגוון המטלות שהחיים הדיגיטליים דורשים מאיתנו. כמה השקיעו בך? קרנות הון סיכון. אז זהו, שהמיליארדים בבנק, האמת היא שכרגע לא יצרתי קשר בינתיים עם אף אחד, אני הבאתי על הפיתוח של זה. תראה, אין לי תוכנית עסקית לסיפור הזה. כן, הסטארט-אפ הזה של איש אחד מכניס לו מעט מאוד כסף מפרסומות, שאגב, עולות על המסך רק בתנאי שהרכב עומד. קיבלתי לפני כמה זמן הודעה בפייסבוק, שמישהו כתב לי, הצלת אותי מתאונת שרשרת. זה היה מדהים לקבל את זה. ככה זה כשהיעד, הוא ממש לא אקזיט או הנפקה. עכשיו שאתה יודע שהצלת חיים של מישהו. אנשים מדברים איתי על תוכנית עסקית. התוכנית עסקית שלי היא להציל חיים של בן אדם אחד. תוכנית עסקית. עכשיו יהיה עסק. שלום דני רוק. זה מעולה, ורק להגיד לך שמאוד קשה לפצח את העניין הזה של זיהוי קולי, ובטח בעברית. זיהוי קולי קיים הרבה שנים. נכון. אם הוא פיצח את זה וזה מצליח כל כך בקלות כמו שרואים בכתבה, וואו. בדקנו את זה כאן בדסק, אני מודה, מצליח. ענק. טוב מאוד. מה מזג אוויר? מה קורה? קיבלנו